ישנם פרסומים של נופשים, לא מצוין בכלל על מודעת הפרסום שלהם שום כשרות. לא מי נותן הכשרות, איזה כשרות, שום דבר. הציבור נוהר לשם. לא רק זה, מגיעים לשם אנשי רוח, להרצאות, לבידור, לא יודע, אנשים מוכרים, ידועים. איך אתה מגיע למקום לא מפוקח, לא מושגח? והציבור, איך אתם נוסעים בלי לדעת אפילו מה השם של האחראי על נושא הכשרות? מה קרה לנו? בבית קונים בכשרות הכי טובה, ומשלמים על זה הון. מגיעים לאירוע, לחתונה, לבר מצווה, לאיפה שרק הולכים, לדינר, אף אחד לא שואל מה הכשרות. מי אחראי על הכשרות? מה הכשרות של הבשר, מה הכשרות של העוף, מה הכשרות של כל הדברים, כל המוצרים. יוצאים לנופש, כל התורה נשאר בבית. מה זאת אומרת אתם הולכים לאכול משהו שאתם לא רגילים לאכול? למה? ואיך אנשי הרוח נותנים לזה יד? אני אומר לכם, הטמעה, פליאה עצומה. לפעמים כתוב בקטן כשר למהדרין, לפעמים כתוב כל המוצרים, לפעמים כתוב משגיחים יראי שמיים. נו, באמת. אחד שלא מבין בכשרות, אין לו מקצועיות, מומחיות, ניסיון, פרקטיקה, ידע מקצועי, ידע תורני, חייב שיהיה בשיתוף פעולה, ידע תורני וידע מקצועי, ודאי הולכים ביחד. איך אמר לי מישהו? הוא שמע מאנשים שלא מבינים בכלל בין קוסמין לקוסמת. קוסמת זה קטנית. קוסמין זה אחד מחמשת מיני דגן. לגבי פסח, אם אחד יטעה בין זה לזה, הוא אוכל חמץ. דברים פשוטים. לא יודעים, אנשים לא יודעים. הלכות פשוטות, בעיות פשוטות. אנשים לא יודעים. איך אתה יוצא למקום כזה? לכן אני אומר, שוב, חוזר ואומר, לא אוכלים בשום מקום בלי פיקוח כשרותי של איש מקצוע בתחום. לא מספיק ידע תורני, חייבים ידע מקצועי. אחד שאין לו ידע מקצועי, אל תקשיבו לו. הוא לא מבין. הוא מכשיל אתכם. או מחמיר עליכם מעבר למידה. אחד מהשתיים. כי להגיד אסור כולם יודעים. אחד שלא יודע, אומר אסור. אחד שמבין, יודע מה מותר, מה לא. טיפ שלי. פשוט. תחיו עם האמת. תבינו מה ההלכה אומרת. ותתייעצו עם אנשי מקצוע, מומחים בעלי ניסיון.